בואו תשמעו סיפור. לפני כמה חודשים פנו אליי ממשרד עורכי דין. היה להם דירה בכונס נכסים שהמשפחה שם לא הצליחה להסתדר, והם בעצמם לא הצליחו למכור את הדירה כי הכונס נכסים גם לא היה באילת. פנו אליי, ביקשו עזרה, אמרו לי בוא תמכור נכס. ברגע שנכנסתי לנכס קיבלתי חום, אבל מיד זיהיתי את הפוטנציאל. אמרתי להם שאני מסכים לקבל את הנכס ומוניתי להיות המתווך של הכונס נכסים. בואו תראו. דירת קרקע 100 מטר, מעולה להשקעה. רוב האנשים שהבאתי זיהו את הפוטנציאל, הגישו הצעות והלכו למכרז בכונס נכסים. הלקוח שנתן את ההצעה הכי גבוהה זכה במכרז. עם כל זה הוא קנה את הדירה כ-20% מתחת למחיר השוק. בואו נראה על מה מדובר. אז בואו תראו, הדירה זקוקה לשיפוץ מאלף עד תף, אין פה שאלה. אבל בסופו של דבר יש פה בית גדול, מרווח, יש פה דירה שהורחבה בהיתרים, יש פה אפילו ממ"ד. מהצד השני יש לנו עוד דירת 2 חדרים. הבית הזה לאחר שיפוץ יניב 7-8% תשואה. אז מה אתם אומרים? אתם הייתם מזהים את הפוטנציאל? אז אם אתם רוצים לעשות עסקה מעניינת ורווחית, דברו איתי.